בסיס. את הארדקור. וואו, זה קשוח. וואו, מאיפה עשית? קרוב, אינטימי, מאיפה הבאת את זה? מה עבר לך בראש? אני לא חושבת שעשיתי את זה מאז שנות ה-20. וואו. זה אומץ. אני מוכנה לעשות הכל, אני מוכנה לעשות אנלי, שלשות. זה... מי את? אישה? אשכה להתנשק עם בעלך? עם לשון? מאמי, זה סוטה.